זה אף פעם לא נגדכם, זה תמיד באדם. היי, כאן בן דיין. והיום אנחנו בפרק השלישי מתוך סדרת סרטונים שתעזור לכם לשפר את מערכות היחסים שלכם אל מול אנשים אחרים. העיקרון השלישי הוא נורא פשוט. אל תיקחו שום דבר באופן אישי. לאנשים יש נטייה לחשוב שכל דבר שקורה בעולם קשור אליהם. ואתם תתפלאו לשמוע כמה אתם לא באמת מעניינים את רוב האנשים בעולם הזה. כשבן אדם עושה משהו, הוא בדרך כלל עושה את זה כי זה משרת אותו. נכון שיש חריגים ויש אנשים רעים שבאמת רוצים לעשות רע בעולם. תזכרו, ככלל, ברוב הפעמים זה לא נגדכם, זה פשוט באדם. אתן לכם דוגמה. זוג חברים שקבע לשבת לבירה. קבעו להיפגש בשעה 9 בערב, הגיע שעה 9. אחד מהם נמצא שם והשני עדיין לא הגיע. עברו 10 דקות, הבחור עדיין לא הגיע. בחור שיושב שם, מתחילים לרוץ לו סרטים בראש. לא אכפת לו ממני. אם הוא היה חבר אמיתי, הוא לפחות היה שולח לי הודעה. הוא כבר מראש, עוד לפני שהחבר הזה הגיע, כבר בונה לעצמו איזשהו תסריט, מתחיל להכעיס את עצמו. אבל נניח שאותו בן אדם היה מדבר עם בת הזוג של אותו חבר שאיחר, והיה שואל אותה, תגידי, איך הוא איתכם במערכת היחסים? פתאום הוא היה מגלה שהיא תספר לו שהוא מאחר לה גם לדייטים, שהוא מאחר לעבודה, שהוא מאחר לילדים שהוא צריך לאסוף מהגן, ואז הוא היה מבין שהאיחור הזה הוא בכלל לא אישי נגדו, למרות שזה האינסטינקט הראשוני שלו לקחת את זה לשם.